מגדל בבל. בראשית פרק י"א. כתבה ריקי זקן. הימים הם ימי אחרית המבול. בני האדם התרבו. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. החליטו לבנות מגדל ולהיות בו מלוכדים. מגדל וראשו בשמיים, גדול ומתנשא, בו כל איש ימצא מחסה. בנו מגדל, ממנו איש איננו יוצא. בני האדם שכחו מן המבול הגדול שהיה, ובראש המגדל הניחו פסל שיהיה להם לאל. וירד אלוקים לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם, וביקש שיחדלו ממלאכתם. אין עם אחד ושפה אחת לכולם. אך הם המשיכו לבנות את המגדל במרץ, ויפץ אלוקים אותם משם על פני כל הארץ. ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל אלוקים שפת כל הארץ, ומשם הפיצם על פני כל הארץ.